מיד השם מקרוי הקודש, שתקראו איסו ממיידם. מקרוי הקודש כתוב בראשונים, זה מה שעושים עכשיו, מתאספים, להתחזק, להתעלות, נקרא מקרוי הקודש. הקדוש ברוך הוא בא עם כל הברוכס, כל הברוכס, כתוב הנציב אומר, שאומרים, ועשיינו השם אלוקינו אז ברכס מעדיך, וחיים ושולם זוכרו וזוזן, כאשר הוציא סוף ואמרת לברכנו. איפה הקדוש ברוך הוא אמר לברך אותנו? מה זה ואמרת לברכנו? איפה הקדוש ברוך הוא אמר לברך אותנו? מה זה אמרת לברכנו? אומר הנציב, שהיות שהקדוש ברוך הוא ציווה לנו לא יראו פוני ריקו. ציווה לנו לא יראו פוני ריקו. והגימורה אומרת, ירא ירואה, דורשת הגימורה כדרך שבו לירואיס, כך בו לירואיס. אז כשהקדוש ברוך הוא בא אלינו, הוא גם לא פא ריקו. הוא בא אלינו לברך אותם. יורד אלינו בחג לברך אותם. אז הוא אמר אותו לברכן. כאשר הוציא סוף הוא אמר אותו לברכן. ברוך הוא אמר אותו לברכנו, והוא בא לברך אותנו בכל עיס, בכל זמן, בכל מצב. ברוך הוא מברך את עם ישראל, כתוב בספר תורה סמינכו, מי זה? תלמיד של הרשב"א, מרבסינו הראשונים. הוא אומר, גדול נוירו. הוא אומר, למה הסכך צריך להיות אינו מקבל טומא? למה? כי כתוב בזוהר הקדוש, תוך הזי, בשעת דברנש יוסף במדור תדור, שכינתו פורסו כתפו עלי מלאילו. השכינה הגדולה שפורסת כנפיים למעלה, על כל סוכה. וממילא, אתה צריך להיות אינו מקבל טומא. אז אומר התורה סמיכה, למה התפנוס כן מקבלים טומא? התפנוס יראו, כי אשור חניתם בסוך טומא ישראל. נויר נורס. הסכך הוא אינו מקבל טומא. למה? כי שכינת פורס וכתבו עליהם אל אלו, זה שרועס השכינה, שרועס השכינה ממילא, אז אינו מקבל טומא. אינו מקבל טומא. אבל למה התפנוס זה קבל טומא? כי אשור חניתם בסוך טומא ישראל בכל מעט. כל מצב, אבל הבן אדם צריך קצת להשתנות. איך היה אומר, שהרובי הגימור אומרת ביום השנו, חובית חובית, מקים אותו, למה? כי הרובי הזה, אתה היית, 7 ימים היית עם ההדסים, עם העסק, לא יכולת להשתנות, לכן מקים אותו. חובית חובית לבוא, תשתנה קצת, תתעלה. וכאלו ימים גבוהים, העל שלך הקודש אומר, על הקושייה הידועה של הטור, שהטור הרי שואל, למה פסח זה ב... למה סוכה זה בתשרי ולא בניסן? אם זה איכל ענן הכובד, זה איכל ענן הכובד, צריכים לעשות בניסן, לא בתשרי. קושי הידועה שהטור שואל, העל שלך הקודש אומר, הוא טוען שכל החג הזה של סוכה, זה בא פשוט, אלא שהוא כותב שם אריך וסדבורים, אני רוצה רק את התמצית שהוא כותב שם דבורים נוראים. הקדוש ברוך הוא נשאבה, כתוב בחז"ל במדרש, נשאבה ליש לו את דירו בתחתונים. זה היה נשאבה של הקדוש ברוך הוא. מלוכן זה דרגה קטנה. נשאבה ליש לו את דירו בתחתונים, שכאן, כאן. אומר דרך אגב, על שיח לא כתוב בארץ, נשאבה ליש לו, בתחתונים הפירוש הוא בבן אדם. כאן הוא רוצה דירה. למה? כי יש כאן יצר אור. נשאבה ליש לו. זה היה נשאבה של הקדוש ברוך הוא. אבל היה חטא העגל, השכינה הקדושה עלתה. כשהיה יום כיפור הראשון, אומר אלשיך, והיום השם סולחתי כדבריך, נטהרו, לא יאויו שמחו ממויס אוילום, לא היה לקדוש ברוך הוא שמחה וכוירס רוח כוירס אשור. לכן אמר להיכנס לסוכות, וזה בכל שונו ושונו, אותו דבר. אין שמחה לקדוש ברוך הוא כמו הימים האלו. אומר אלשיך, הקדוש דוב אומרו, שתדייקו השבוע, כשיקראו פרשת ראה, במשנה תורה, מחר בלילה, אתם תראו שכתוב חג המצויס לשם אלוקיך, ועשיסו חג שבועיס לשם אלוקיך. חג הסוכויס, איך כתוב? בחמישה עשר אלוהים תוכו יגויס חג השם, לא לשם, השם. מה זה חג השם? אמר אלשיך שפסח זה זכר ליציאת מצרים, זה חג לשם. שבועס זה קבולס התורה, זה גם חג לשם.
סוכה זה חג השם, הקדוש ברוך הוא, אז השמחה הכי גדולה שלו. אז זה חג השם, ועוז מסמל לכל העולם כולו חסד, הוא אומר. זה לא שונה גמור, מסמל לכל העולם כולו חסד, ואין זמן של השפועס כמו החג הזה. אז הוא כותב שם, דבורים חויצים לאבי סייש, הוא כותב שם כך, זה חג השם, חג השם. אז הוא אומר, הסחך, זה מרמז לאוילם העליון. התפנויס מרמז לאוילם התחת. אז הוא מסביר כך. הסחך מרמז לאוילם העליון. בן אדם אומר, המעשים שלי זה גורם באוילם העליון. לא יכול להאמין את זה. אני בן אדם שפל, מסתובב כאן בקריה בבית שמש, והמעשים שלי זה גורם באוילם העליון. כשאני אומר יש מרבו, הגמור אומר את הקדוש ברוך הוא מנענע הראשי. הוא לא יכול לקלוט את זה. לכן אומרים שהסחך, גידולוי מן האורץ, אומר אלשך. תדע, גידולוי שלא אילו מאלין, זה רק מן האורץ ממך. כי ניסה ולי יש לו את דירה בתחתן. גידולוי מן האורץ, אומר אלשך. האילו מזליונים זה ממך. אבל מה? אבל אם מסחר ממחובר, תנתק את עצמך, אל תהיה מחובר לקרקע. אלשך, אלשלושם לאלשך. תנתק את עצמך מהמחובר, תדע להגיד לו. ממשיך אלשיך ואומר ככה, אסחה האטפנס, זה אוילם הזה. לכן, הלוך שתיים כל חוסון ושלישיס, אפילו טפח אומר, למה? זה צורת ה' כי בכו השם ציר אוילומים, יוד אוילם העליון, ה' אוילם התחתן. זה בצור עשי. כי הצור עשי זה אוילם התחתן. למה אין שיעור לגודל הסוכה? אפשר לעשות כמו ים גם, כמו ים הגודל. למה? כי אין שיעור, אומר אלשיך, של זכויות של בן אדם יחיד, הוא יכול להגן על כל העולם. עוד הפעם, יורד שהתפן איזה אוי למה זה, צורה סעי. למה הגודל אין לזה שיעור? כי אין שיעור זכויות של בן אדם יחיד, הוא יכול להגיע, יכול להגן על כל העולם. אז זה זמנים של הסקרבוס לשם, זמנים של השרועס השכינה בכל איש הסוכר, פחיים קניאבסקי טוען. את זה גם תדייקו מחר במשנה תוארה. אתם תראו דבר מעניין. הוא מדייק את זה, בסמיר דגבות, גם זה כתוב בחזל, אבל הוא מדייק את זה בפסוק. כתוב לו, איסוך על, מחר נקרא בתוארה, לו איסוך על איסבו יחס הפוסח באחת שרחו, כי אם על, פרש עשרי, כי אם על עמוק מה שאיבך השם, לשקין שמו אישום. יפה. אחר כך, כתוב וציסו חג שבועס לשם הלוקחו, כתוב גם במוק משאיר לך השם, לשקן שמו ישום. חג הסוכויס, טס אל השם, במוק משאיר לך השם. לא כתוב לשקן שמו ישום. למה בסוכויס לא כתוב לשקן שמו ישום? אז הוא אומר רב חיים קניאבסקי, כי סוכויס, אי אפשר להגיד על המוק המקדש שקן שמו ישום, זה בכל סוכה. השרועס השכינה יש בכל סוכה. לשקן שמו ישום יש בכל סוכה. אתה יכול להגיד במוקר אנשים לך השם להקריב את הקורבונס, אבל לא לשקן שמו ישום. לשקן שמו ישום זה בכל סוכה. רבו ישראל, אם אנחנו נצאים כאלו ימים גבוהים, לשקן שמו ישום, כל יהודי נמצא בשכינה. כמה שצריכים לתפוס, הרי חפם, הרי חפם. איך היה אומר הסטמרוב? הסטמרוב אמר שבהגודל כתוב תמה הוא אימו. אתם זוכרים? זה לא שנה בבלי. אתם יודעים, בירושלמי לא כתוב טעם. איך כתוב בירושלמי? טיפש מהורם. ככה כתוב בירושלמי. במקום טעם כתוב טיפש. רשי גם אומר בסוף פרשת בו, יבואי כשאול חופים לך, טיפש. אומר, השאל עשת מרוב, למה עשית אותו לטיפש? הוא לא חכם, אבל לא טיפש. לא יחכם, הוא לא טיפש. למה עשית אותו לטיפש? היה אומר, עשת מרוב, אתה לא חכם, אבל אתה בירושלמי. אוויר את ארץ ישראל, מחכים. ועדיין לא נהיית חכם, אז אתה טיפש. מילא בבבלי אתה תם. אבל אתה נמצא בירושלמי, אוויר את ארץ ישראל. ועדיין לא נהיית חכם, אתה טיפש. אתה נמצא עכשיו בכאילו ימים. חג הסוכה, השרועס השכינה, עם כל המימדים, עם שמחת בקדוש ברוך הוא, עם כל האשפועס, ואתה מתפלל לשנה, כמו בחודש תמוז, אתה טיפש. זה לא תם, זה טיפש. וכך רבו ישראל, כמובן, המצווה, ססד ורייסי, שעשו לסייר דעת מזה, 24 שעות, איזה מצווה ססד? ושמחתו. ושמחתו.
לא על הטון הזה התכוונו בכלל. היי, אחסם. היי, ושמחת בחגך. היי, ושמחת. Hey, ושמחת בחגך. מדוע הפלא יועץ מביא את זה מגיורי הארי, זה כבר מופיע בראשונים. שכתוב בגיורי הארי שמישהו שמח וטוב לב בחג, ולא יצטער כלל בחג הקודש הזה, מובטח לוי, שתעלה לו אישון אותו בו, ויהיה לו אולם שמח. כדאי להשקיע בימים שעדיין נשארו, עוד 3 ימים, חבר'ה. הפלא יועץ יוצאת. פלא יועץ. עכשיו היועץ של הפלא יועץ. מובטח לוי, הוא מביא מגורי הרים, מובטח לוי שתעלה לו, מי ששמח וטוב לב, ולהצטער כלל בחג הקודש הזה, מובטח לוי שתעלה לו, אישון וטוב בו. ויהיה לו אולם שמח, כדאי להשקיע, חבר'ה. זה כבר מופיע בראשונים. רשי אומר גם, ואיסו אך שמח, אומר רשי, לפי פשוטו, אין זה לושן ציווי, אין לו לושן אבטוחה. אבל רשי לא אומר על מה אבטוחה. בשער הראשונים כתוב על מה? בשער הראשונים כתוב, ואיסח שמח, הברבנל אומר, להבטיחוי, שאם ישמח ויוגיל בחג הסוכויס, יהיה שמח וטוב לב כל השם. להבטיחוי, שאם ישמח ויוגיל בחג הסוכויס, יהיה שמח וטוב לב כל השם. אבן עזרי גם אומר, כי יבורכךו, אומר לאוסיד. בו איסו אך שמח, אומר אבן עזרא, טעם אך, מה זה כך אך? כי לא תהיה כי אם כך, אתה לא תהיה רק שמח, רק שמחות תרדפו אותך. אז זה להשקיע. שמחת בחגך. בא בן אדם ושואל, אבל איך, מתחיל עם הסיפורים שלו, איך הוא נהיה שמח? יש תשובה בצמח צדק, כותב למישהו על דבר מוירח הלב, אז הוא כותב לו, שיחו, הוא שואל אותו, איך אני משמח את עצמי, הוא שבור, הוא אפילו לא יודע על מה, אבל הוא מאף למטה. אז אמר לו, שיחו, שיחו בלבובי, נגיד לך את האמת, תראה, דוד המלך גם מתפלל על זה, שמח נפש עבדה, רוצים להתפלל על זה. אני צריך חיזוק, צריך על זה להתפלל. דוד המלך התפלל גם, שמח נפש עבדה. צריכים להתפלל באוסר ממנו יוגם ואנוכו, צריכים להתפלל על זה. להתפלל. אחי יש מכתב ביסוד אבוידה, אחר כל האיצס אין איצה כמספלל, להתפלל על זה. כן, צריך חיזוק. כמו שאתה אומר, איפה אינו התוכה, אינו צריך לבדל על זה גם. איך היו אומרים אבל שבמסוינים כתוב, הם זוכרים שהם בחו, זוכרנו את הדוגה שנאכל במצרים חינם. שואלים כולם, מה הם בחו? זוכרנו את הדוגה? רצי דגים? המחשוב, מה הם בחרו? אתו עכשיו בלתי אל המון עינינו, רק מון. הרי במון מה שחשבת, טעמת. אז תחשוב על דגים, יהיה לך דגים, אתה בוכה. תחשוב על דגים, יהיה לך דגים. הגימורה כבר מדברת על זה, בגלל בורס וניקס. אבל איך היו אומרים בדרך צחוס, מה אתה בוכה?
תחשוב על דגים, יהיה לך דגים. אמרו בדרך צחוס, שיותר קל לבכות מלחשוב. נבכות, למה לא? זה טוב לו שם. שעתיר מצווה וסומכת בחגך, תצא מהמצב, תצא, תצא, תתרומם, תתעלה קצת. תתעלה קצת. אל תהיה שקוע שם. אל תשקע שם. על המחשוב. יותר קל לבכות מלחשוב. מישהו אומר, אבל איך עושים את זה? יש יהודי בבני ברק, קוראים לו יהודי תלמיד חוכם גדול, בין שנות ה-50 ל-60, מכיר אותו רבי צחוק מולטחה זילברשטיין, קוראים לו. רבי צחוק מולטחה זה לא עלינו ולא עליכם. תלמיד חוכם מאוד גדול, אבל לא עלינו ולא עליכם. יש לו ניוון שרירים, יש כבר 7-8 שנים, שלא לא יכול להזיז שום עבר בגוף, הוא אפילו לא יושב, הוא יושב ככה בכזה שיפוע. תלמיד חוכם מאוד גדול, יש אצלנו אברך שלומד איתו כל יום 10 שעות. הוא מוציא ספרים, רואים איזה מחשוב על מצחת יסבו, מסל, תלמיד חוכם גדול. על מה שרואים שם, הדבר מעניין, מי שייכנס אליו, הציבור יכול לנסוע אליו ביקור חג. תראו, גר בבני ברק על יד מגדל המים, ומי שנכנס אליו רואה דבר מעניין. רואה פנים שלו מאושרות, שמחות, שמח יותר מכל ה... שמח, רואים באמת שמחה. אז שאלו אותו פעם, יצחק מולטחה, מה אתה כל כך שמח? לא יכול להזיז שום עבר בגוף? התקופה האחרונה כבר לא מדבר, כבר מדבר עם העיניים דרך המחשב. מה אתה כל כך שמח? היי, שימנו רבו ישראל, תשמעו טוב מה שהוא אמר. אמר ככה, כתוב בזוהר הקודש, דבר ידוע, הזוהר הקודש אומר שמחשובו ובשמחו הם אותם אותיות, נכון? מחשובו, בשמחו אותם אותיות. מה הפירוש בזה? כתוב בזוהר הקודש, מיד ניגש איך שהספסמס מסביר שם, שאין דבר שמשמח בן אדם, רק המחשוב. מה הפירוש? בן אדם חושב שאם יהיה לי את זה, אז אני אהיה שמח. אם יהיה לי את זה, אני אהיה שמח. יהיה לי את זה, אני אהיה שמח. מה שאתה חושב, מזה אתה נהיה. כל בן אדם יש דברים טובים, יש דברים לא עלינו הפוך. כשאתה חושב על הדברים הטובים שלך, אתה נהיה שמח. כשאתה חושב על הדברים עצובים שלך, אתה נהיה עצוב. שמחו ועצבו זה רגש, זה חל על משהו. על מה זה חל? על מה שאתה חושב. אני אגיד איך שהוא אמר את זה. הוא רצה להסביר את הספסמס, הזוהר הקודש. אמר רבי צחוק מולטחה ככה. בן אדם חושב שאם יהיה לו דירה בשנלר, אתם יודעים איפה זה שנלר? ידוע? ירושלים. אם יהיה לו דירה בשנלר וגם דירת קיץ בשוויץ, והחוב בבנק יהיה מכוסה, ויהיה לו ילדים טובים, אז הוא יהיה שמח. אז הוא אמר, יצחק מולטחה, תסתכל על הצד הימני שלך. תראה בן אדם עשיר, עם ילדים טובים, והוא עצוב. למה? חווייס, שלא יודע. תסתכל על הצד השמאלי, שיסתכלו עליו, תראה בן אדם שהוא לא יכול להזיז עבר אחד בגוף, הוא שמח. אתה יודע למה? כי העשיר הזה, הוא חושב על הדברים שאין לו. אני חושב על הדברים שיש לי. אני חושב על הדברים שיש לי, יש לי ברוך השם ילדים, מחתן ילדים. הראש שלי שם, לכן אני שמח. הוא חושב, יש, הוא מיליארדר גדול, בנים טובים, אבל הוא חושב עכשיו על איזה, על 50,000 שהיום הפסיד. הראש שלו שם. הראש שלו נמצא שם, ולכן הוא עצוב. הראש שלי בדברים הטובים, לכן אני משמח. במי דברים אמורים, יכול להיות בדור שלנו, טוב שמפה, יושב יהודי שלא יכול לדבר, לא יכול להזיז שום עבר בגוף. מלא עם מכשירים. והוא אומר, הוא שמח, למה? כי המחשבה שלו נמצא בדברים הטובים, אז לא יוכל אף אחד להגיד שהוא לא יכול לשמוח. הוא לא יכול לשמוח. אם בן אדם כזה יכול לשמוח, התורה ציווה אותה ושמחת בחגך, זה לא ניתנה למלאכי השורס. התורה ציווה אותה ושמחת בחגך, התורה ניתנה לבני אדם. לבני אדם. אמנם כן, זה ודאי, מצווה קשה, ידוע שהגויין אמר שהמצווה הכי קשה אצלו. אבל מסתובבים, הגויין אמר שהמצווה הכי קשה, נוהג ינדיק, זה שונם אליי נפשי, אז זה לא נוגע אליי. זה בידך? מה? תתרומם, תתעלה. את המחשבות תניח במקום אחר. יש כזה אמרה, אומרים, יצר הרע דומה לזבוב. מה זה זבוב? זבוב, ראיתם פעם זבוב? הוא נמצא על מקום פגום, שמה, על המוגלה, שמה. מה, אתה יושב כאן, יש לך מקום מלא, בשר, שמן, תעוף משמה. לא, הוא נמצא רק שמה. אותו דבר, יצר הרע, משקיע את הראש שלך רק בדברים הרעים, רוצה להשבור אותך.
אז הוא מכניס אותך, אתה רואה, יצרו אדם אלי זבוב, כמו הזבוב. שמה. איך, תעוף שמה. יש לך כל כך מקומות טובים. לא, יש קשה. שאתה תפצע וסומכת בחגך. להפעיל קצת את המחשובה. בשמחו איסי יש מחשובה, אמר רב שמעון. אפשר? ספרים של החזוני שביאו פעם איזה ילד קטן שבלה מטבע. הילד היה כחול וההורים חברים, מה עושים כאן? החזוני שלח למי? לפנוביץ' רוב. למה? אמר, הוא מומחה להוציא מטבעות ממקום שאף אחד לא יכול. כולם צחקו והילד הקטן שצחק והוא הקיא את המטבע. אמר החזוני, שאתם יודעים מה הלימוד? שעם שמחה מקיים את כל הדברים הרעים. ואל תחשוב רק עם שמחה, על מה? הילד הזה לא יודע על מה. כולם צחקו, הוא גם צחק. צחוק שב גם מקיא את הדברים הרעים. בן אדם אומר, אני אמיתי, אני לא יכול לסמור. מתי? אמרתי לו, אתה שיגץ אמיתי. התורה אומרת, וסומכת בחגך. אז כתוב, ואיסו אח שמח ושתי ושב, תן חיוך שב. גם טוב. וסומכת בחגך. איך אך זמיה, איי ושמחת. ומי זה רבו ישי נכנסים מחר בלילה, ללילה קוי קודש, אוי, ראשן רבי. מסופר שהקרלינו, זכוס יוגדוננו, נכנס פעם לבית מדרש, בראשן רבי, והוא מצא שתי אברכים משוחחים, על מה? לא יודע, אילן עוד לא היה אז, לא יודע, הם דיברו על משהו. אז הקרלינה ניגש אליהם ואמר להם, אני מבין שהשיחה מאוד חשובה אצלכם משהו, נכון? אני מבין שהשיחה מאוד חשובה, אבל יותר טוב הייתם עושים את זה כל נדרה, לא עכשיו. לא עכשיו. עכשיו זה החנינה האחרונה. עכשיו אתה יכול את הכל לשנות, הרגע האחרון. אתה יכול את הכל לשנות, לא עכשיו. מה, אני מבין שזה שיחה חשובה, אמר להם הקרלינה. אבל יותר טוב הייתם עושים את זה כל נדרה, לא עכשיו. איך היה אומר רב שלמה זלמן? רב שלמה זלמן אומר, הבך היה אומר שמה זה, מה שאני רבי, היה למישהו משפט, לא עלינו, על תליה, רצו לתלות אותו. אז הוא פיזר שוחד, נתן הרבה שוחד, שוחד והכל, עד שהשופט הודיע, הפסק מוכן, אבל עדיין יכול לבקש חנינה. מה זה שאני רבי? הכל מוכן, הפתקים מוכנים, הקדוש ברוך הוא אומר, עכשיו אתה יכול חנינה. מה זה חנינה? כי ידוע שראש השונה יום כיפור תלוי לפי המעשים. כי זה איך כל המעשים, ראש השונה, כי זה איך כל המעשים לפניך בו. מעשי איש יפקדוסו ועלילו יצמצד לגובו. ושאני רבי, תלוי אומר הזו, איך זה נקרא בגמורה היום הזה, איך? יום, ערובו. למה ערובו? כתוב בזוהר הקודש. שאי יוים ערובת דוימה דמיו לסיפבון, לשפתיים. אי יוימה בסיפבון תליה. היום הזה תלוי בשפתיים, לא במעשים. יש ברוך אומר חנינה, היום תיקח את התהילים לידיים, ואי יוימה בסיפבון תליה. בשפתיים. כתוב שם בהליך השלמה של רב שלמה זלמן, בפסוקים הם מביאים שם שרוב שועס הלילה, היה רב שלמה זלמן אומר בחסוק באמיר הסתילים. רוב שעות הלילה במירת תהילים, הם כתבים שמה שאפילו לאיזיק נוסף שהוא שכב, הוא כל הזמן ירד מהמיטה לתהילים. ירד, או לא יכל, עלה וירד כל הזמן לתהילים, וזירז לבני בייס וגם, על כל הלילה שיגידו תהילים.
ומאויד לא יויון ניח עליהם, כותבים שם מביקור חג בלילה הקדוש. הם כותבים שם שמי שנכנס אליו, נתן לו ככה במאור פנים, הראה לו במאור פנים, יש כאן תהילים, תקרא גם תהילים. במאור פנים. איו אימו בסיב ומנטלי. אז זה אמר הקרלינו, איך אמר להם? יותר טוב הייתם עושים את זה כל נדרה, לא עכשיו. אבל ראיתי כקעקות מול הקרלינו. אתם יודעים מי אומר את זה? זה כך כתוב, רבינו הרוקח, מרבסינו הראשונים. מויר דגזח. אמר הרוקח שכולם יודעים את הגמורס, לא ידעו רויש, לא יבדו פסח, עברו חודשים, עברו חודשים, הכל, למה? שחז וחולילה לא יעדו ראש, באלף דלת וב שלא יהיה ראש השונה, בבית דלת וב שלא יקרחו פסח, מה יהיה הכל? זוכרים את הגמורה רבו ישראל? מה נזהרו שמה? שיום ערבתי, או שנה רבי, שלא יחו חז וחלילה בשבס. מה יש? ראש השונה חל בשבס. לא יהיה שויפור, זה לא אכפת לך. ראש השונה חל בשבס, אין שויפור, לא אכפת לך. סוכס חל בשבס, אין סוק, אין ביום הראשון לולב, לא אכפת לך. ושאל רבש לא יכול בשבס, אומר הרוקח, זה הלשון. כי אויו בויכים ומסחננים עלי מויים, ביום הזה בוכים. וזה לא יתוכם בשבס, זה אי אפשר בשבת. יום כיפור, השנה חל בשבת, כל נדרי היה בשבת, לא אכפת לך. ושאל רבש אסור לחול בשבת, ושאל רבש בוכים. זה החנינה. ממש מה שקרלינה אמר להם. יותר טוב אם הייתם עושים את זה להבין, הקדוש ברוך הוא נתן לך שכל אחד שיוכל להתפלל, הספסמס אומר שהגמורה קוראת לזה יום ערובה. אמר הספסמס, ערובה זה אין בו לא טעם ולא ריח. למה עשית מזה יום ערובה? ערובה לא מרמז בכלל על הצדיק. זה אין בו לא טעם ולא ריח. אתם יודעים איך שהיו אומרים, שהרובה הזה, זה מרמז לרשע. כל השבע ימים היה ביחד עם האתרוג והדסים הלולב, נשקו אותו, נענו אותו. ביום אחד אתה יוצא לבד, מקים אותך עד לרצפה. אפילו יוצא לבד, אפילו עם עוד חמש חברים כמו, עד לרצפה מקים אותו, חמש פעמים. בקיצור, הרובה הרי לא מרמז על הצדיק. אז שואל לך, ספסמס, מה אתה עושה מצל? אני גאו עם הרובה. זה אומר, מאיר דגזח. אך הפה אומר שהוא עיקר כוחן של ישראל. הפה זה עיקר כוחן של ישראל. הכל כל יקר. אז אומר ככה, אם כי בוודאי כל הצדיקים שיש להם טעם וריח, קול של צדיק עולה למדרגות רבות ביותר. אף על בכן, אבל שם יש תערובת מעשים טובים, זה לא רק הכל. אצל אחד שאין בו לא טעם ולא ריח, והוא מתחנן לקדוש ברוך הוא, זה רק ערובי, זה רק השפתיים, כי אין לי שום... הצדיק יש לו זכויות, הוא נשאר על משהו, על זכויות. זה שאין בו לא טעם ולא ריח, אומר רבוי שלום, אין בי לא טעם ולא ריח, אבל יש לי שפתיים, אני מבקש ממך בשפתיים, תן לי מלוך אופניים. זה עורב לפונו וסבורך, זה עורב, לכן זה קרא יום הרוב. זה עורב, אומר, תפילו לו עוני חייתה ועוני במעשים, הוא מתעטף רק בתפילה, כי אין לי מעשים. רק בכוח התפילה. זה אורב לפונו וסבורך. הוא אומר לכן זה נקרא ישנו רבו. למה נקרא? כי הוא ישוע. ביום זה נושאים בו גם השפלים שאין להם טעם וריח. כי כל אחד יש לו שפתיים. גם השפלים שאין בהם לא טעם ולא ריח. והוא ישוע גם לדורות השפלים שאין לנו רק תפילו. וביום זה הוא מסיים. נפתח שערי תפילו בפיהם של ישראל. כל אחד יכול להיכנס בזה. כי זה תלוי בשפתיים. זה לא תלוי במעשים. כל אחד. אבל... לנצל. איך מישהו אמר עכשיו על הדרך, מישהו אמר לי, אמרנו לפני ראש השונה, יש בראש כולל תלמיד חוכם גדול בירושלים, קוראים לו רפינחס פלדמן. ראש כולל של צאנז. אבל הוא מבין גם בקו היד. אני לא מבין בזה, אבל יש כאן קווים, יש כאן קו החיים, פרנסה, בריאות, ילדים. אני לא מבין בזה, הוא מבין בזה. מקבל קהל כל השנה. אבל כבר כמה שנים, שמראש השונה עד השנה רבה, לא מקבל קהל. שאלו אותו, הברכים בכולל, שאלו אותו, למה אתה לא מקבל? הוא אומר, אין מה לקבל בימים האלו, זה זז כל הזמן, קדימה, אחורה, זה זז. אז הברכים שאלו אותו, אולי אתה יכול להראות לנו? הוא אמר להם, אתם בין כל לא תבינו, כי זה קריצים קטנים שזה זז מקדימה, אחורה, אתה לא תזכור מאתמול להיום. אבל אמר להברכים, לשים את היד על מכונת צילום, להביא לו את הדפים של כל יום, יראה להם על הדפים. כן, הוא לא מקבל קהל. שמעתי את זה מאוד, איזה רב זקם
תימני בבני ברק. הוא מקבל גם קהל. אין מה לבדוק הימים האלו. זה כל הזמן זז. זה לא, אין שם מה. כאן זה זז. אתה לוקח את הטילים לידיים. אתה משנה את כל מערכת השמיים. זה נשאר כאן בידיים? זה מלוך אופניים אל השמיים, מטוב ירושלים. אתה תנענע את השפתיים. היום הבצי ובנטליון. אבו ישראל, עוד יומיים לא בדק את הקף היד. עוד יום, מחתיים אתם יכולים כבר ללכת לרב פלדמן לבדוק. עכשיו זה בסי ובנטליון. עכשיו זה תלוי בשפתיים שלך. בשפתיים שלך. בשפתיים. הוא כתב שם מה שאמרתי עם רב שלמה זלמן. רב שלמה זלמן אומר איזה דיוק, אתם יודעים שכל הישן הרדה, שזה יום הדין, זה לא מופיע בניגלה, רק בניסטו. בגמרא זה לא מופיע בתור יום הדין ישן הרדה. במדרש גם לא. יש מדרש אחד שהמתמי שמביא אותו, לא על ציום הדין, הוא מביא שם המתמי שמביא אותו, שהקדוש ברוך הוא אמר לאברום, אבינו, אומר הקדוש ברוך הוא לאברום, אני יוחיד ואת יוחיד, אתן לבנך יום המיוחד לחפר בו אבינויסם, וזהו ישן הרבי. ולכן כתוב בפוסקים, המחבר בתופש המחדלת מביא, ומרבים קצז בנירויס כמוי ביום הכיפורים. למה? בגלל המדרש הזה. מרבים קצז בנירויס כמוי. אבל זה לא מופיע בתור יום הדין, רק בזוהר הקודש. אמר רב שלמה זלמן אוירבך, אתה יודע למה? פעם היו אנשים מאוד רציניים. אם היו מגלים מה שהיה כתוב בזוהר הקודש, זה היה יכול להפריע, זה יכול להפריע את המצסס של ושמחת בחגך. לכן, שמו את זה רק בזוהר הקודש. למה? מי לומד זוהר הקודש? מי? חסידים אנשי מייסר. חסידים אנשי מייסר עם הרגדן. הם יודעים שאפשר לרקוד, ואפשר זה גילו ברעודו, הם יודעים את הכל ביחד. אבל אומר לאחרונה שהתחילו קצת יותר מדי, אז גילו את כל הסוד מה הולך בלילה הזה. הם כותבים שם, עליו בעצמו, רב שלמה זלמן, מתחיל הסלי לשן הרבה, ויסענוג אס רבינו באימו ואירו כביום עם הנורוים. זה התחיל גם כמו יום עם הנורוים. רבו שזה, מחר בלילה זה ההי של אריה. אריה שואג מלא אירו. את אין לי מה שכתוב, נדמה לי מהריה הקודש, אומרים את זה, שראש השונה, הרי הצדיקים גמורים נכתוב. צדיקים גמורים, והפוך, כן? יום כיפור מזה, הבינונים. אז זאת אומרת, ראש השונה לא כולם, ויום כיפור לא כולם. כן? צדיקים גמורים ראש השונה, ובינונים יום כיפור, אבל הוא אומר, ישן הרבי, כולם מקבלים פתק מחר בלילה הרבה זה. כל אחד מקבל פתק בכיף. אז מילא, זה נסן את היקף, קדיש עשה. נסן את היקף, קדיש עשה יום, אתם יודעים, כתוב בסעיף החסידים, אבל רק עם שמחה. אה? ושמחת בחג החוף. זה הולך ביחד. זה הולך ביחד. אומרים, ובכן תן פחד, נכון? אחר כך ובכן צדיקים יראו וישמחו. אני חושב שזה לא... אצל יהודי הכל ביחד הולך. אז ישמעו מה כתוב בסעיף החסידים, אוי, סימן טוף נון בייס. אומר הסעיף החסידים, רבי יהודה החוסד אומר, מה הולך רק עם שמחה בהר הזיתים? לא רק בהר הזיתים, רק בסגולה ובפתח תקווה גם, בירקון גם. מה הולך שם בבית העלמין? מרד יגזח, רבי יהודה החוסד אומר, בלילה ישן הרבה, יש עצרת גדולה, עצרת תפילה. מרד יגזח. אני אקריא לכם את הלשון שלו. ויש לילה, כתב בסעיף החסידים, שהנפושויס יויצס מן הקברויס, כגויים בלילו שן הרבי, יויצויס ומספללויס, עצרס תפילה, מה? ואז אומר, הוא כבר הולכו שניים, כתוב בסעיף החסידים, הוא כבר הולכו שניים, והחביאו עצמם בבית הקברות, ושומו שאחת קרא לחברתו, ניצה ונספלל ירדו, יצאו כל הנפושויס, כל הביס אלמן, יצאו כל הנפושויס והספללו, על מה? יצאו כל הנפושויס והספללו, וביקשו רחמים, כדי שלא יגזור מיסו על החיים. הם מבקשים עלינו שאנחנו נשאר כאן, שאנחנו לא נגיע לשם. על זה הם מבקשים, שלא יגזור מיסו על החיים. פירושן של דברים זה פשוט. אומרים בדרך מושל, היה גג רעפים, אתם יודעים מה זה גג רעפים? גג כזה משופע בקומה עשירית.
ואיזה ילד קטן הסתובב שם. הסתובב, שמח. למטה רופאים מוכנים, כל הרופאים. הם יודעים, הולך ליפול. רופאים מוכנים עם מזרונים, כל החדרי ניתוח, טיבולין, טיפול נמרץ, הכל פתוח. וכאן הוא מסתובב שם שמח. אותו דבר זה נראה כאן הפוך. הבן אדם כאן מסתובב שמח, אבל למעלה הנשומויז והמלוכים מחופי זון, הם מתפללים שלא יגיזו מיס על החיים, הם יודעים מה הולך שם. שם זה יודה כל הניסטורויס, אז יבט אל כל הגזירס מתפללים שם. שם מתפללים שלא יגיזו מיס על החיים. שם מתפללים. שם מתפללים. זה לימד בשבילנו לדעת. הימים האלו זה לא מתפללים, שויה גימושה. מה זה שויה גימושה? אנחנו שערים אומר, שקראנו בפרשת כסי יצא מחר בלילה, גם נקרא לזה, שבעיר היא פטורה ממיסה. למה? צועה כהנרה מרוסו, ואימא שיהיה לו. אבל בשדה, הפוך, בשדה היא פטורה כי צועה כהנרה מרוסו ואימא שיהיה לו. אבל בעיר היא חייבת מסכילה, למה? על דבר שלא יצועה כה. אני אקריא לכם את הלשון של החידוש הערים. הוא אומר, נמצאנו למדי מכאן, שאדם יכול לצעוק ואינו צועק, מקרי רוצם ולא יוינס. בן אדם יכול לצעוק ולא צועק, מקרי רוצם ולא יוינס. וכן אומר החידוש הערים, תקנו חזל, שכל איש ישראל יצעק היום ישענו. משמע שאם יצעק יען אלוהי בוודאי. אם חזל תקנו שהיום יצעקו ישענו, משמע שאם יצעק יען אלוהי בוודאי. אז הוא אומר, ומחויוב כל אחד ליצויק, אף שאינו יודע מה הוא צורך ומה חוסר לו. יותר טוב שלא תדע, יש הרבה שלא ידעו שנה שעברה על מה ליצוק אישנו. וליידר, ליידר, רחמון הנסן. אז הוא אומר, ומחויוב כל אחד ליצויק, אף שאינו יודע מה הוא צורך ומה חוסר לו. אף על פיקין, יצק סתם אישנו, תצק. שלא תדע. לא יודע מי אקדם עוד עם תפילה לי. צעק. ושרנו ושירנו הבינו אותו. אבל זה צעקות. צעקות, יש סיפור ידוע שהציפור יודע מסתומה. כשהיה רב שיילה ברדקר, כשהיה עליאס, עליאס של תלמידי אגרו, כן? כשהוא היה על הדרך והאונייה נשברה, והוא שט במים עם מי? עם הבן ובת. ובאמצע הדרך הוא ראה שהוא לא יכול. אם הם ממשיכים ככה, שלושתם נטבעים במים. עשה חשבון קטן, נזכר במשנה, שהלוכת בין קודם לבס, כן? להציל בין קודם לבת. אז הוא התחיל להכין את הבת, שהוא יכול צריך לשחרר אותה, כי אחרת שלושתם נטבעים. אתם יכולים לתאר לעצמכם לבד, אם אבא נפרד מהבת וצריך לשחרר אותה, אתם יכולים לבד להבין שאפסו כוחותיו לגמרי לגמרי, כרח מרעב על הבס. אז אפסו כוחותיו של רבשה ידה. שוין. אבל איכשהו התחיל להוריד אותה, אז התחילה לצעוק, אבא, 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 התחילה לצעוק, אבא. והצעקות האלו, אבא, זה... כמה שהוא לא יכל, הוא כבר אפסו כוחותיו, אבל אחרי כאילו זעקות, הוא קיבל כוחות מחודשים, הוא תפס אותה, וככה שט עד שפת הים, וככה ניצלו כולם. כשהוא הגיע כאן לארץ, כשקראו לו לדרשות, הוא לא אמר שום דבר, רק סיפר את הסיפור הזה. ורב שאלה ברדק היה אומר שזה הפירוש בחזל, תנו אויז ללוקים, שאתה צועק, תאטר, שענו, בינו אותו, אתה נותן כביכול כוח. הוא סיפר שהוא לא היה מסוגל להציל אותה, הוא כבר לא היה מסוגל. כשהיא צעקה, אבא, תאטר, אז היא נתנה לו כוחות מחודשים, זה הפירוש תנו אויז ללוקים. בן אדם אפילו רחמון על אצלן, השם ישמור, אבל כשאתה צועק, תאטר, נהיה כאן תנו אויז ללוקים, נהיה מצב חדש. ביום כזה גדול לשן הרבי, ישנו וישיונו, הבינו אותו. ביום כזה גדול רבי ישי, לוקחים את ארבע מינים, כן? ארבע מינים. אתם יודעים שהראש אומר, בפרק ג' דסוקי, אומר הראש, שמה, הוא מביא ירושלמי, שמה נענועים? מה נענועים? הוא אומר, כדי לנענע כוח של קטגור. מגיע ישן הרבי, לנענע כל החיים, זה מחר בבוקר גם. נניע כוחו של קטגו. אתם יודעים שהפרימגודים אומר, הפרימגודים מביא
בתוף ראשון א', סבקות מיוד בייס, כותב, לי העוני יש בכאן רמז. שמה? שיש שתי טעמים בגמורה על הנענועים. אומר רבי יוחנן, מוי לך ומייבי למי שהרוחו שלו עם מעלה ומויריד, למי שהשמיים ואורץ שלו. ומערו במס נוחי, אומר רבי חמם ברוק ו... נו, מוי לך ומייבי לעצר רוחו יצרויס, מעלה ומויריד לעצר תלולם רואים. אומר הפרימה גודם, לי העוני נראה בכאן רמז, שלפי הטעם הראשון, שזה למי שהרוחו שלו עם משם השמיים, אתה יכול לנענע ככה בעדינות. אבל לפי הטעם השני, הוא אומר, צריך טיר וחיסחוס, לעצר רוחו יצרויס מכל השנה, לעצר תלולם רואים, לנע כוח של קטגור, טיר וחיסחוס, לכן כתוב בפוסקים, הרי מסירים, בשנה רבה מסירים את הטבועס, למה? כשיכולו לנענע טוב. הרבי, אתה תתנענע קודם, הדבר ראשון, אתה, תנענע את הלב, איך אומר החידושרים, כל הנענועים מתחילים מהלב, ככה זה הולך. כי הדבר ראשון זה הלב, תתחיל לנענע קצת. תתנענע קצת, גם זה חשוקל. הכוחות האדירים שהקדוש ברוך הוא נותן לנו ביום הזה, שיש לך את ארבע עשרה מינים, הרמב״ם מביא בפרשת סמר, מדרש ידוע, שפרי יצודו זה הקדוש ברוך הוא שנאמר בוי, הויד ועודו לבשתו. קפס מורים הקדוש ברוך הוא שנאמר בוי, צדיק התומר יפרוך. ענף יצובי זה הקדוש ברוך הוא שנאמר בוי, והוא עומד בן הדסים. וער ונוחל זה הקדוש ברוך הוא שנאמר בוי סוילו לרכב ברובס. זה לא שהרמב"ן מביא מדרש כזה, שכל דבר זה הקדוש ברוך הוא. כתוב לשוינס נורוים על זה. הקדוש ברוך אומר, אני מסיר את עצמך, נפתול רבשטר אומר את זה בכל ראשון הרב בפייר. הקדוש ברוך אומר, אני בידיים, כבי אוכל, אני מסיר את זה בידיים שלך, השם לי לא יירו, תנענע לאן שאתה רוצה. כבי אוכל, אתה יכול, את כל, אני מצר לך את כל, את, או שאחרים, הירנועים אומר, שמסירים את הטבועס, כביוסר המלך הסטבטוי, זה הרי, כל מין זה הרי הקדוש ברוך הוא, ביוסר המלך הסטבטוי, לך, תנענע, תנענע לאן שאתה רוצה. הקדוש ברוך הוא נותן לנו את הכוח, תתנענע, אל תהיה מה שעשת מרוב אמר טיפש מהרועימו, שנותנים לך כאילו כוחות אדירים. תראה לאן אתה יכול להגיע. זה אם אנחנו עם מצעקות ראשנו, מה שמעריכים בתפילו. עם התהילים בלילה. אני אומר למלך, כותב בלקוטי שושנה, הוא מסביר איך אתה מגיע לצדיק ומבטל גזרות, אז הוא מסביר. אחר כך הוא אומר, יש לפעמים שצדיק לא יכול לפעול לך ישועה, כי יש כתרוג גדול. הוא אומר, אז היצא, תהילים. למה? כי בתהילים אתה מגיע לאוילום ששם אין שום כתרוג. אוילום שקוראים לזה תהילו למעלה. לכן נקראים שירי דוד מלכי נטילים, תהילים כעל יודום יכולים לפעול הכל בין סוטום ובין פגרה. אומר שם הדברים מפורשים, מה שצדיק לא יכול לפעול, אתה תפעול בתהילים שלך. מגיע כזה יום, שעה ימי בספר ונטליה, ננצל את השפתיים. מסופר שצדסת מרוב הזכרתי, שם הערך הראשנס עד מאוחר, שחל שבס, על כל הכופר היה שם דרוש, ותקיע שויפר ו-13 מידס, פחיוס נורוס, פחיז נורא זה, אז ככה היה מצב, שכשחל שמיני עצרת בשבס, הכריזו על הבימה, שאנו שמצאו להדליק נרות. כי כבר היה מאוחר. אז הם מספרים שם, הוא ציבה להכריז שאנו שמצאו, אבל אחר כך הוא הסתובב ואומר, עליכם אישים אקרו, עליכם איש לאנושים. הוא אמר מושל בפחיז נורא זה. הוא אמר, זה היה כבר זמן הדלקת נרות. אמר שהיה איזה עיר ששרחה על המלך, והמלך רצה להרוג את כולם. ולא ידעו מה לעשות, עד שנודע להם שיש יום אחד שהמלך מסתובב באיזה גינה, זה חוקי המלוכה, הוא מסתובב באיזה גינה, ואז נוכל עובדי תרי, אז הוא שמח, ואז אפשר לפעול חנינה. אז הוא אמר שראשי העיר מיד התייצבו שם ביום הזה, מי לפנות בוקר, התייצבו שם. ומחכים שהמלך יבוא, כי רוצים את החנינה. מחכים ומחכים, בנייה לפני השקיע, ועדיין לא יבוא. התחילו לבכות, כי הם ראו שחולץ עליהם אורו. המלך לא הגיע, אז אין חנינה. אז השם ישמור, יציל. עד שעמד החוכם שבניהם, אמר עשת מרוב. ואמר להם, חבר'ה, אין כזה דבר. המלך שומר חוק. אם יש חוקי המלוכה, שיש חנינה בגינה ביום הזה, אז חייב להיות שהמלך נמצא כאן. המלך שומר חוק.
היו לא רואים אותו, כי הוא מחופש. אבו נצעק לו, אדוני, הנה המלך, איפה שאתה נמצא, תן לנו חנינה. אז הוא צעק קצת מרוב, אם הקדוש ברוך הוא אמר, שנראה בזיון של חנינו, לבטל את הגזר דין. אז הקדוש ברוך הוא נמצא כאן. אלה מה, לא מרגישים, אבל הוא השארנו בשיונו, הבינו אותו. אתה נמצא כאן. התחיל ככה. ומיד אחר כך הוא התחיל עם שמיני הצרס. וואי, הם מספרים מה שהוא רקד שם. הם עצרים, הרגליים היו כואבות, הם אומרים, גוזמאות, מה שהוא רקד. מיד אחרי כן התחיל עם שמיני הצרס. ושאלו אותו, הרגליים, הוא אומר שמיני הצרס זה הגל בפני עצמי. הגל בפני עצמי, התחיל לרקוד ומיד. כן? לא, דבר קטן על הרוב, גם אומרים, ידוע, המנוי וסמור המביא, שמעתי שיש בערובה של שנה רבה סגולה שמירו למסחבן בו בסכון הסדרוכים. מה פרושו לשמיר? כתוב בספר לקוטי צבי, המנוי וסמור, כאן, בספר לקוטי צבי כתוב שבן אדם שנמצא על הדרך הוא צריך ישועה, אז הוא כותב, שמביא את זה בשם קדמו גם, שנמצא במוקם סכון, אם יש איתו ערובה חבותו, הרבה הרי טוב. ואם לא, שרק יזכר איפה שהוא הניח את זה, ויגיד אני ואוי אישי אונו, וישמר עליו. למה אני אמרתי את זה? רבי יסת, תשמעו טוב. אם המנוי הזמור אומר, והלכות הצביעה מביאים, שזה כל השנה סגולה, כשתזכר איפה שנמצאת הרבה חבוטה, ואתה אומר אני ואוי אישי אונו, זה סגולה לשמירה. אתה תתאר לך, כשאתה לקח את הרובץ לידיים, אתה הולך לחוות, איזה שמירה אתה יכול עכשיו לעשות כל השנה? איזה שמירה אתה עכשיו? אתה מחזיק עכשיו את הרובץ, והקדוש ברוך אומר. הביסר מביא בפרט בשנה רבה בצורך מאויד לעשת שובה באיס חבית הסערובה שבאיס היא גמרה חסימה ומאויד צורך עודם לעשת שובה ועל די זה בוירו יש הקשבורך ובריאו חדושה כידוע הוא אומר כי הרובה גמטריה זירה וגמטריה איזו ננצל, ננצל רבי זה ומי זה נכנסים ליועים שמיני הצרס רבי סי שאין לנו כל חיקר בוי מה פה שאין לנו חיקר בוי? אני מבין שאני יושב כאן עם גאוינים, כן? אני אקריא לכם שתי לשונות קצרות של ראשונים, שהייתי רוצה שמישהו יסביר לי פשט, גם לא יודע בזה פשט. לשון של רמב"ן ולשון של החינוך. הרמב"ן כותב בפרשת סמר, שלמה בשמיני לא לוקחים אתרוג? שמו לשון. אבל יום שמיני, אבל בשמיני, אינו צורך, לא צריך אתרוג. למה? כי הוא עצמו יודור. השמיני עצמו יודור. מי שיכול להסביר לי פשט? לא יודע מה. החינוך, בשיר חוב ד' אומר החינוך על הלולב. למה לא נוטלים לולב ביום השמיני? כי יום שמיני הצרס כולו אל השם. אז מה, למה אין לולב? חבסנשט. מה הפירוש בזה? רבו ישי, זה זוהר הקודש, אלו שאומרים אחרי משנה תורה, יש בתיקון אלה שנה רבה, יש שם זוהר הקודש. זוהר הקודש אומר שבשנה רבה, אחרי כל העבודה של הלילה והיום, אז ישראל גומרים את הדינים, מסיימים את הדינים, ואז מתחיל רק ברוכס, הלושן של הזוהר הקודש, בישראל ביום עודו, בשנה רבה, מסיים את דיני דילוין, מסיימים את הדינים, ושרון בזוהר הקודש, זה נקרא מתחילים בברכות, זה מתחילים את הברכות. דולו יום האחו, ליום האחו זה לשמיני הצרס, היום הבא, זמינים בני ישראל להשתשור במלכו, לנת לו מיני ברכון לכל שעת, או לקחת ממנו את הברכות עכשיו לכל השנה, זה השמיני, ובאו חד וזה למשתקחה במלכה לישראל בלחודיו. אף אחד לא נמצא, רק כלל ישראל סגורים עם המלך, ומנדי יוסי ומלכה ונוטלי בלחודי, ויושב עם המלך לבד, אז כל מה דבוי שואל ויואב לי. אז כל מה שהוא מבקש, סגור, כל מה דבוי שואל ויואב לי. ביום הזה, כל מה שאתה מבקש, הצרס תהיה לכם, כתוב על יל של שימויני, תהיה לכם לכל צורכיכם. אז במדרש כתוב דובר נוירו, שמו מדרש, מה זה לוחם לכל, הגמור הרי בבית זה גם דורש לכם לכל צורכיכם כלפי אורך לנפש, אבל מדרש רב עומר, מי ירדיג המדרש? רב עומר, מה זה הצרס תהיה לכם לכל צורכיכם? מושל למלך, אמר רב. מושל למות דומדום אלה מלך שהגיע לו יום טב, היה למלך איזה יום טב, מה? יום הולדת או יום הצולה, אני לא יודע. יום טב, הגיע לו יום טב. בואו אריסו וכיבדו איסו. כל האריסים כיבדו אותו. הביאו לו עיצוב. אתם יודעים מה זה עיצוב? עיצוב יפה.
בואו פוי אלוב וכיבדו איזה, בואו בני בייסה וכיבדו איזה. אומר רב, איזו מטרונו מרמז אסלוהם. המטרונו זה המלכה, עמדה מאחורה. המטרונו. והיא רמזה לכולם. עד שהוא ימוכם, עכשיו יום תבצלו, עד שהוא נוהג ימוכם, תבו צורכיכם מן המלך, עכשיו תבקשו ממנו מה שאתם צריכים. עכשיו תבו צורכיכם, אומר רב, ככה תוירו מרמז אסלם לישראל, עצר עשתי אליכם לכל צורכיכם, עכשיו תנצלו את היום הזה כשהוא סגור איתכם, כל מה דבוי שואל ויואב לי, עכשיו תבקשו כל מה שאתם צריכים. זה מאיר דיגה מדרש, אני חושב שכדאי לא להשיח מדעת מהשמדרש הזה בכל השמיני עצרס. התוירה מרמזס לישראל, כמו שהמטרונה המלכה רמזה להם, עד שהוא ימוכם, תבו צורכיכם, אותו דבר התוירה מרמזס להם לישראל, עד שהוא ימוכם, ועכשיו ביום תועצרס, תהיה לכם לכל צורכיכם, תבקשו על כל מה שצריכים. איך אמרו, אמר היטב לב, שמיני עצרס רגל ונאצו, שכל אחד ילג לעצמו, להתפיל אז גשם, לגש מייס. אוי, זו הודר לבושו, ותצחק לו ים אחרם, אומר הגויון מבילני, אויז, זה ראשון עם כיפר, באויז מלך משפטו אוהב. והודור, זה סוכס. ותשחק לו עם אחרן, זה שמיני עצרס. ותשחק לו עם אחרן, זה מונה שמחו וחדו. ביסויד יוסף כתוב, הקדמן, כן? ביסויד יוסף, פרק אינטס, אומר, פותחים את ארון קודש, מוציאים את כל הספורים, למה? כמו מלך פותח את כל גנזרו יצאו איסוף לבן, לבן אומר, חפ, תשתוח כל מה שאתה רוצה. כל מה שאתה רוצה. נגענו ככה, אמרנו לפני כן כאלה, לשעיני של הרמב״ם והחינוך, שאני לא יודע, פשט, צריכים להבין, פשט שאתה שואלים. כתוב אבל בבני סוסחו, אחסם סויפר, ודבר נראה, בני סוסחו מסביר, מה שמה לשעיני של היסטוריה, זה כתוב ככה, פסח, זה המצב של לידה שכלל יצאו, לידה. גוי מקרב גוי, או יעניס הליקים לא וככה לחז לו גוי מקרב גוי, כתוב בחזל שהם היו שקועים במצרים כאובר במאי אימוי, וזה הלידה של כלל ישראל. חג השבועס, אומר זה הבר מצווה, תחיל תוירה במצווס. ראש השונה עם כיפה, הקדוש ברוך הוא מתאר אותנו כולנו, וממילא נכנסים בסוכות לחופה, סיקה זה החיפה. מה זה שמיני עצרס, כאן הוא מתחיל פייר דגלי שוינס. אומר, עשו לי סיודה קטנו, כתור חזל אומרים שמיני עצרס, עשו לי סיודה קטנו כדי שאין להם מכם. לא מבין. כושר לי פרידה שכם, אז תעשו סיודה גדולה, למה סיודה קטנה? הוא לא, כשבוך אומר, לא עושה לא מצוות עכשיו, לא, החג היחיד שאין מצווה. וכל מצווה, יש לולב, יש שויפו, בעוד שונה, יש פסח מצס, ויש בשביל שתי הלחם, כאן שום דבר. כדי שאין להם מכם. עכשיו את החדר ייחוד, עכשיו שאין להם מכם. אחרי החופה, כדי שאין להם כן, מי ירדיג אל השוין זה שם, פייר. אומר הסודי קטנה, אומר הבני זו, אומר, שלא יעריך בנו עשה סודי, כי אני מבקש לעשה סודי בחיפוזנו, כי רצוני לא יונס ממחו, ולא יסרב זור בשמחוסנו, אובן הדובו. אז כתב שם כמה פייר דיג לשוין, שלא יכול להגיד. השוינים אומרים, הרמב"ן אומר, שמיני, אל תביא לי יודו, כי הוא עצמו יודו. הקדוש ברוך הוא משתשע בך. יום שמיני, איך אומר החינוך, שיום שמיני כולו אל השם. אין לנו מסער. שאין לי מכם, ממך. איך, בין איך קרא לנו שאתם, מביא בספר, אומר, כי אובי ואימי עזובוני, והשם יאספיני. אומר, אובי, זה גימטריה, י' ג', שלוש עשרה מידה של רחמים. אימי, כמה זה? נון א'. אומר, מגיע שמיני עצרס, נגמר האובי, שלוש עשרה מידה, ואימי נון א' יוהם, עכשיו השם יאספיני, בחדר היחוד. עכשיו השם יאספיני. שמה, אבל כל מה דברי שואל ויואב לי. ובחיים פלאג'י מביא על היום הזה, על שמיני עצרס, חוץ מזה זה שזה סיום של היום עם נורואים שכל אחד יודע. חוץ מזה כל זה, הוא אומר, תדע לך, כלפי העניין הזה, לקבלת התפילות, שכל מה דברי שואל ויואב לי, העניין הזה, זה אין בכל היום נורואים כמו היום הזה. שכל מה דברי שואל ויואב לי. ודאי יש השונים עם כיפור והכל, אבל כל מה רבוי שואל ויואב לי, שכל בקשה, מה שרב אומר, או איזה מטרון ומרמז, סתבו כל צורכך, זה רק ביום הזה. נראה לי לנצל את זה. איך היום אומר פחץ כל קזמירו? חוש ברוי שוי, יעסק בטור. אחד שראש השונה לא הלך טוב, אתה עסק עכשיו בשמחה סתיר את השני מתאפל. חוש ברוי שוי, יעסק בטור.
לנצל, לנצל רבי ישראל, לנצל. היי. אבל לנצל רבי ישראל זה רק עם שמחה גדולה. רק עם שמחה גדולה. יש כאן אברך לא רחוק, בחפציבה. קוראים, אני אומר את השם, כי הוא רוצה שיגידו את השם. הוא רוצה שיגידו את השם. קוראים לו רב שיה ברלין. הציבור מכיר אותו טוב טוב בחפציבה, כולם מכירים אותו שם. הוא צלצל אליי פעם. הוא למד במנהי ברק בסלבודקה, והוא שנים רבות לא היו לו ילדים. ועבר שבע מדורי גיהנם. ובוישן הרבה, הוא ראה פעם ישמח ישראל, שהישמח ישראל כותב, שכולם זוכרים למיכל בשור, כתוב בפוסק, לא יויו לו יולד עד יוי מויסו. הציבור זוכר למה? למה לא היה לו ילד עד יום מויסו? כי כשטובי דוד המלך הוא מפזז ומחר כבכל אויז לפני האורן הקודש, אז היא כתוב על מיכל וטיבס בליבו, היא אמרה לו, כאח הדוריקים בפני המויס, כאח הדוריקים, עשית, ולכן לא היה לו ילדים. אומר הישמח ישראל מידתוי ומרובו, שאולי צריך לבשע בזרע של קיומו, אשר ידע לבזות את עצמו לכבוד התוירו, לשמח את עצמו לכבוד התוירו, מסוגל לזרע של קיום. שיר לראה את זה בשנה רבה, לקח קסקט, הוא הפך כאן את חפציבה. הפך את העיר שומעית. קוף זיין תמוז, בת. 9 חודשים. אז הוא אמר לי, שעבר שנתיים, אמרו לו בבית, מה יהיה? זה בס יחידה. אחרי שנתיים בשנה רבה, אמרו לו, זה בס יחידה. אז ככה, פעם שנייה זה כבר היה, כבר, כפליים לתושיו, כבר היה מזומן, כבר היה עם כל הילדים, אוי, בסדורתני, מה שהלך שם, יוד א' תמוז, בת. זה היה כאן בחפציבה. אני נכנסתי בבני ברק לשיעור באיש קודש, וחיכו לי שם אבא ובן, שהציבור מכירים אותו שם טוב. שאמר לי, זה היה יום שלישי בלילה, ואמר לי, בחודש תמוז. ואמר לי שהבן הזה הוא עושה מחר ברית. אמרתי לו, מה זה טוב, תזכי להכניס את זה בשלום אמינו. ורצתי הלאה. הבקש ממני, סליחה, הרב יכול לעצור דקה. אתה יודע שזה 10 שנים מהחתונה? לא ידעתי מזה. לא ידעתי מזה. אמר לי, זה 10 שנים מהחתונה. מיד נצרתי ותשמע. אז הוא אומר לי, תשמע, הוא היה כאן בשיעור בחול המועד, סוכס, לפני 9 חודשים, ואתה סיפרת את הסיפור של שיעה לברלין. אז אמר, תשמע, הוא לא קוראים לו שיעה לברלין, הוא לא יכול מה ששיעה ברלין, הוא לא טיפוס אחר. בבני ברק זה גם לא בית שמש, לא חפציבה, שם היה טיפור. וממילא, אבל הוא צריך להיבשע, הוא שמע את השיעור, אז הוא הלך מיד, החליט לרוץ למשבסקני בוויז'ניץ, מקום שלא מכירים. לא בשחורים, בסעטף שחורים, ורץ למוקם שאים מכירים. הלכו איתו חברים, משיקון סעטמו, חבר סחיצית סעטמו. לקחו, עכשיו 9 חודשים, מחר עושה ברית. רבו ישראל, שמחה, ומה יהיה עם אלו שיש להם ילדים? מה יהיה איתם? תשמעו מה יסוד בשורש אבוידה אומר. הרת. הסוד בשורש אבוידה מביא בפרק תזיין, שמעו לשון. וכל הזוהיר בשמחו של תוירו, בשמחו של תוירו ביום הזה, בטוח שלא יפסוק תוירו מזרוי. אני מצרח מאוד מבוקש טוב שמפייה, מהניסיון של הדור. בטוח שלא יפסוק תוירו מזרוי. אתם שמעתם? ושלמי חגיגה, ספר שיצר כבר תוף קופנון, הוא מביא שם מאחד הראשונים, בסדבורים נוראים, הוא גם מביא את הלושן הזה, כי כל הזוהיר, על זה מה שאומרו הראשונים, כי כל הזוהיר בשמחה של תוירו, כי היום הזה בטוח שלא יפוסק תוירו מזרוי, אבל הוא ממשיך מיר דגדושן. הם מביא את זה מהראשונים, מה שאומרו הראשונים, כי כל הזוהיר בשמחה של תוירו, כי היום הזה בטוח שלא יפוסק תוירו מזרוי, והוא ממשיך, ושרואו לרב גודל בישראל, היה איזה רב גודל, שהוא אמר בשמחה של תוירו, כי היום הזה בשמחה של תוירו, ועידו עליו שאת שלושות דוירויס, או יומיוצי הריחו של שלס חכומים וידועים מרביצים תוירו זה אחר זה חבל נמרוץ. אם לפעמים רואים בן אדם יש לו בנים טובים, כאן זה לא היה בנים טובים. 3 דורות כולם פויסקים, חבולה, כולם חבל, זה אחר זה חבל נמרוץ. 3 דוירויס, כל הנכדים וכל הנינים. כולם מרביצי תוירו. ויודו הכל,
זה זוכו הרוי שמחוסי במסרים חסטוירה, מה שלאירו מאוילם בשום גודל בתוירו יסקן, וברוי גדולוסו ימניח ומחרקיה וכל אוי זה מאויל אני בזמני עוד, ומלא אם עושים לך בשם יגדו צדיקים. קיצור רבו יסע, זה משמחה גדולה, לנצל את הימים האלו, משנה רבי, אתם יודעים, משנה רבי יש ירושלמי בראש השונה חוף א', אומר רבי יוינה, אומר רבי יוינה, ואויסי יוים יוים מדרוישון, מה זה יוים יוים מדרוישון, אומר רבי יוינה? זה יוים תקיעסה ויוים ערפתה, שתי ימים בשנה, יוים ראש השונה ויוים משנה רבי, זה יוים יוים מדרוישון, וככה נפעל שכולנו נבשר בדבר ישוע ורחם. יש איזו אמרה, אומרים, הרואה יטס בחלון, סימן יופי אלוהים. מה זה הרואה יטס בחלון? יש שמונה ימים, אתה קדוש. רוצה לראות אותך גם ביום התשיעי, אז יהיה סימן יפה, שישאר משהו. תקבל עליך משהו, מחזיק את התוירה. האם רמס היה אומר, שר פבורת. גור שר פבורת, האם רמס אמר. שכתוב, אוי זה השם יכלו, הגמור הדורשת. אוי זה השם יכלו. הגמור הדורש שזה המניח ספר תוירה ויועצה, שעצור לצאת באמצע קריסת תוירה. נו, איזה שמחס תוירה. הקדוש ברוך הוא מחזיק ספר תוירה, אומר, כל הרוי צלית לו יובה ואית לו. ואתה משאיר אותו ככה עם הספר תוירה בידיים. זה השם ישמור. מובן? לא רוצה להסביר יותר מדי ברור. תקבל עליך משהו, תקבל עליך משהו. הרוי יטס בחלון סמי יופי אלוהי, אה? האבא שלי זכרנו לברוך היה אומר, כושר לי פרידסכם, אז עשו לי סודו קטנו. מה סודו קטנה? תעשי סודו גדולו עם כושר לי פרידסכם. אמר, לא, הגמור אומר, סודו קטנה זה מיקרור גורי, רק שבוך רוצה לראות אותך מחר שתישאר אהב. יש מחתיים גם תפתח גמור, שתישאר אהב, מיקרור גורי. איך אומרים, חם ממוצא שבס מלוגמה, שבס כל אחד חם, רוצה לראות אותך מצאי שבת, עד זה יהיה מלוגמה. קבל אליך משהו שישאר, תישאר עם התוירה לכל השנה. הקדוש ברוך הוא יעזור לנו להיפקד בדבר ישוע ורחמים, שיהיה פסקי טובו לנו ולכל ישראל.